בואו ניתן לסטרס מהמלחמה בראש עם האמת. מאז תחילת המלחמה מול איראן, בואו נודה, רובנו קיבלנו קצת שוק, התראות, אזעקה, מקלט, רולטה רוסית. המערכת הפנימית שלכם דרוכה, הגוף מגיב, גם אם הראש מתפקד. תדעו את זה, חרדה זה לא חולשה, זה פעולה פיזיולוגית, כמו שעולה לך החום שאתה חולה. היופי זה שאפשר לטפל בזה בלי נזקים עתידיים. בואו נגיע לעניין, מה אנחנו עושים היום? אנחנו משתמשים בעוצמות המאוד גדולות של בינה מלאכותית כדי לטפל בעצמנו, בדיוק במצב שאנחנו נמצאים בו היום. לא סתם לכתוב לו אני מפחד. באופן מקצועי, שיטה בשם CBT, שיטה שנחקרה ועובדת, ומיד אני אסביר לכם איך לעשות את זה בצורה נכונה. תשתמשו בזה, אם אתם מכירים מישהו שצריך את זה, תשלחו לו את זה, ויעשה לו הרבה טוב וגם לכם. נתחיל, לחיצה קטנה בצד שמאל, בוחרים ב-GPTs, ואז חיפוש, כותבים CBT, GPT, ובוחרים את זה שכתוב. בואו ניתן לסטרס מהמלחמה בראש עם האמת. מאז תחילת המלחמה מול איראן, בואו נודה, רובנו קיבלנו קצת שוק, התראות, אזעקה, מקלט, רולטה רוסית. המערכת הפנימית שלכם דרוכה, הגוף מגיב, גם אם הראש מתפקד. תדעו את זה, חרדה זה לא חולשה, זה פעולה פיזיולוגית, כמו שעולה לך החום שאתה חולה. היופי זה שאפשר לטפל בזה בלי נזקים עתידיים. בואו נגיע לעניין, מה אנחנו עושים היום? אנחנו משתמשים בעוצמות המאוד גדולות של בינה מלאכותית כדי לטפל בעצמנו, בדיוק במצב שאנחנו נמצאים בו היום. לא סתם לכתוב לו אני מפחד. באופן מקצועי, שיטה בשם CBT, שיטה שנחקרה ועובדת, ומיד אני אסביר לכם איך לעשות את זה בצורה נכונה. תשתמשו בזה, אם אתם מכירים מישהו שצריך את זה, תשלחו לו את זה, ויעשה לו הרבה טוב וגם לכם. נתחיל, לחיצה קטנה בצד שמאל, בוחרים ב-GPTs, ואז חיפוש, כותבים CBT, GPT, ובוחרים את זה שכתוב. בואו ניתן לסטרס מהמלחמה בראש עם האמת. מאז תחילת המלחמה מול איראן, בואו נודה, רובנו קיבלנו קצת שוק, התראות, אזעקה, מקלט, רולטה רוסית. המערכת הפנימית שלכם דרוכה, הגוף מגיב, גם אם הראש מתפקד. תדעו את זה, חרדה זה לא חולשה, זה פעולה פיזיולוגית, כמו שעולה לך החום שאתה חולה. היופי זה שאפשר לטפל בזה בלי נזקים עתידיים. בואו נגיע לעניין, מה אנחנו עושים היום? אנחנו משתמשים בעוצמות המאוד גדולות של בינה מלאכותית כדי לטפל בעצמנו, בדיוק במצב שאנחנו נמצאים בו היום. לא סתם לכתוב לו אני מפחד. באופן מקצועי, שיטה בשם CBT, שיטה שנחקרה ועובדת, ומיד אני אסביר לכם איך לעשות את זה בצורה נכונה. תשתמשו בזה, אם אתם מכירים מישהו שצריך את זה, תשלחו לו את זה, ויעשה לו הרבה טוב וגם לכם. נתחיל, לחיצה קטנה בצד שמאל, בוחרים ב-GPTs, ואז חיפוש, כותבים CBT, GPT, ובוחרים את זה שכתוב.